מהי תפיסת העולם המשפטית של חבר הכנסת נפתלי בנט, ראש מפלגת ימינה? מפלגת ימינה טרם פרסמה מצע מפורט לבחירות 2021. אבל מה היא עשתה בפועל? היא הציגה סרטון הקורא לריסון כוחו של בית המשפט העליון. ב-2020 הגישה לכנסת את החוק הצרפתי, כלומר חוק המונע פתיחת חקירה נגד ראש ממשלה מכהן. החוק לא כלל תחולה רטרואקטיבית. ב-2019 ימינה הציגה תוכנית לרפורמה במערכת המשפט, לרבות השיטה למינוי שופטים והעברת הכוח לנבחרי הציבור. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.